שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 2 בפרק כמותי השני, מועד ספטמבר 2015. לפנינו קוביה ושואלים אותנו מה הנפח שלה, כאשר נתון לנו בעצם האורך של המקצוע 2x. אז איך אנחנו מוצאים נפח של קוביה? אנחנו בעצם אומרים שזה המקצוע בחזקת 3, זה בעצם הנפח. במקרה הזה ה-a שלנו הוא 2x, אז 2x, כל זה צריך לעלות בשלישית. כזכור בחוקי חזקות, אנחנו יכולים לפתוח, לפצל את הכפל הזה. זה יהיה 2 בשלישית כפול x בשלישית. אני מזכירה, כאשר יש לנו חזקה, אוקיי, אנחנו יכולים לעבור במצב. כאשר החזקה היא זהה, אנחנו יכולים בעצם לעבור מהמצב הזה למצב הזה, זה מה שלמדנו. אך גם המצב ההפוך לפעמים עוזר, כמו כאן. כשפותחים, כשמוציאים את הסוגריים, אז אנחנו מעלים בנפרד כל אחד מהמספרים. אז בסך הכל מה קיבלנו? 2 בשלישית זה 8, ו-x בשלישית נשאר. לכן התשובה היא 8x בשלישית, תשובה מספר 3. שימו לב, תשובה מספר 4 יש כאן x בשישית. לא, x צריך להיות בחזקת 3, לפי הנוסחה. האמת שזה פוסל גם את שאר התשובות. אבל בכל מקרה היינו מציבים בנוסחה, כי זה לא לוקח יותר מדי זמן. בהצלחה!